ליאור רוטברט, מנכ"ל ספקט תקשורת, שלום. בוקר טוב לכם. מה חשבת אז, ליאור, על הרעיון של נתניהו אתמול, נגיד, בחדשות 12, קרן מרציאנו ועמית סגל? קודם כל, היה מרתק. 36 דקות שבהם מתמקדים בנתניהו. כשקוראים ברשתות החברתיות את התגובות, אז מבינים שזה היחס השיטתי לנתניהו. אוהביו היו משוכנעים שקרן מרציאנו קיבלה נוקאוט, ויריביו היו משוכנעים שקרן מרציאנו הייתה יוצאת מגדר הרגיל, חדה, ידענית, ונתנה את ההופעה הכי טובה שהיא יכלה לתת. נתניהו הגיע כדי לשנות סחף בשיח הציבורי, יאמר לזכותם של כחול לבן שיצרו את זה בהצלחה רבה. אני ראיתי אצל נתניהו קצת בעיות בשפת הגוף, היו כמה פעמים שהוא שילב ידיים או לא ידע מה לעשות עם הידיים, נתן את מבטו בחלל האוויר. כל מרועיין בין יומו יודע שלא נוגעים באף במהלך רעיון, כי זה משדר בעיות באמינות, ונתניהו הוא הטוב שבמרועיינים שיש היום בישראל קשל בדברים האלה. עצם הרעיון בהפתעה, יש בו לשדר בהילות ולחץ. אני חושב שנתניהו הצליח לעצור את הסחף, הוא הצליח לדבר למחנה שלו. לא, רגע, אתה אומר שני דברים שונים. אתה אומר מצד אחד, הוא נגע באף, זה משדר משהו לא טוב, הוא הגיע בבהילות לאולפן, זה משדר לחץ. מצד שני, אתה אומר, הוא הצליח לעצור את הסחף. הטענה שלי שכל אחד שומע ורואה את הרעיון לפי המשקפיים שלו. ולכן האנשים שרצו לראות בקרן מרציאנו תוקפנית ראו בכך, ואלה שחשבו שנתניהו היה טוב מאוד והצליח להפיך את העננה של פרשת הצוללות, גם הם קיבלו את מבוקשם. הפרשה הזו היא מורכבת מאוד. היא פרשה שמובנת בעיקר לעיתונאים, לתחקירנים, ליודעי חן. לא כל אחד מבין מה קורה שם עם המניות ומתי נמכרו ומתי היו בנאמנות עיוורת וכמה רווח עשו ואיך זה יכול להיות שהחברה הפסידה אבל נתניהו הרוויח. אלה שאלות מאוד מורכבות, וברגע שנתניהו מתייצב ואומר מעלילים עליי, אתם בתקשורת מעלילים עליי ואתם מלטפים את בני גנץ, הקהל שלו מקבל את זה. כל מי שלא אוהב את נתניהו הצליח לראות בשאלות הנהדרות, המעניינות, החדות של קרן מרציאנו, אימות יוצא מן הכלל. ליאור, אפרופו העניין הזה של הצוללות, אין ספק שמבחינה תעמולתית גרדה, העסק הזה עובד, מכניס את נתניהו לפינה. העובדה שאמרת לפני זה שהציבור לא באמת מבין מה הולך כאן, זה משחק בהכרח לרעתו של נתניהו? לא, לא בהכרח לרעתו. קודם כל, נתניהו כל הזמן מודע למה הציבור חושב, גם על ידי סקרים, אבל לא פחות מזה, הניטור ברשתות החברתיות. ומאוד קל לתקוף על עניין ביטחוני. מאוד קל לתייג אותו כמי שהיה תאב בצע על חשבון ביטחונה של מדינת ישראל. ראשי כחול לבן מאוד מאוד נזהרים עם העניין של הביטוי בגידה, מכיוון שהם יודעים שהימין הרך, הפריך, שאפשר להעביר אותו ממקום למקום, לא יסלח על שימוש בביטוי הזה, ולכן מדביקים לו רק את התאוות בצע ואת הרצון לעשות. רק נגיד, התראיין כאן בוגי יעלון בשבוע שעבר, אנחנו שאלנו אותו, האם לשיטתו נתניהו בוגד, והוא אמר שסיפור הצוללות עלול להגיע עד כדי בגידה. 100%, עלול להגיע, הוא לא השתמש בזה ככה, אני רואה שאחרים נזהרים. תראו, נתניהו ניסה לשנות את סדר היום, ולא הצליח. כותרות העיתונים היום גם כן עוסקות בעניין הזה של האם יכול להיות שראש ממשלה לא מעדכן, לא שר ביטחון ולא רמטכן בסוד שקשור לחיל הים. זה דבר שאנחנו נעסוק בו עוד בימים הקרובים. לראש הממשלה הולך להיות שבוע נהדר מבחינתו, שבוע שיעסקו ברמת הגולן, שבוע מול איפאק, שבוע שיהיה בו מחיות כפיים, אבל כל מי שירצה לתקוף אותו יוכל לעסוק בכל הלקונות שלו. אגב, אחד הדברים הפעוטים שלי באופן אישי הפריעו, נתניהו אומר שלא חשב עד היום על החוק הצרפתי או יסרת חסינות. את האמת, אני לא מאמין לו. לא מאמין שעד היום בשום סיטואציה הוא לא חשב על זה אפילו לרגע אחד. היו שם כמה, נלחמתי נגד שלושה רמטכ"לים, אחד הביטויים שהוא השתמש בו. לי לא נעים לשמוע שראש ממשלה נלחם ברמטכ"לים. אגב, בדיוק כמו שלא הייתי רוצה לשמוע שרמטכ"ל נלחם בראש ממשלה. אתם אמורים לעבוד ביחד למעננו. תתווכחו. אבל בשביל המדינה, לא, אל תלחמו זה בזה. ליאור רוטברט, רוני רימון, תודה רבה לכם. תודה רבה.
להתראות.